שלום, איפה הוא? מה אתה להישאר? אפשר להפסיק את הפעלת. ראש הממשלה, זאת לא הפעם הראשונה שאתה מארח את הנבחרות שלנו כאן אצלך, ואתה באמת מקצה לזה את זמנך, זה לא ברור מאליו. את נבחרת הג'ודו שלנו אתה מארח כבר פעם שנייה או שלישית כאן אצלך במשרד, וזה אומר שהנבחרת הזאת מביאה לנו הישגים מדהימים. והפעם הם בעצם חזרו מאבו דאבי, אני חזרתי יום לפניהם, ואני חייבת לציין כאן ראש הממשלה שהיה כאן מהלך מאוד מאוד מורכב, לא פשוט, במשך שנה וחצי, שנתיים, יחד עם פונטי, יחד עם כמובן נשיא איגוד הג'ודו העולמי, מריוס ויזר, שהתעקש על כך שכל ספורטאי וספורטאית יכולים להופיע בכל מקום בעולם, כולל במדינות ערב, עם הדגל וההמנון שלהם. זה לא סוד שהיום משתמשים בספורט, בתרבות, כחלק מאותם אירועים לעשות דה-לגיטימציה למדינת ישראל ולמנוע מהאנשים שלנו, מהספורטאים, להתגאות גם הם במדינה שלהם. והספורטאים נתנו לנו כאן מתנה נפלאה. גם הגענו בפעם הראשונה למדינה מוסלמית שאין לנו איתם מערכת יחסים דיפלומטית. גם שרנו פעמיים את התקווה בזכות מוקי ופיטר, וחתמנו על הסכם גרנד פרי, שאתה אישרת את זה ובירכת עליו, דיברנו עליו לפני מספר חודשים, שלראשונה מדינת ישראל תארח כאן, גם מדינות ערב, שאין לנו מערכת יחסים דיפלומטיים איתם, וכולם יופיעו עם הדגל וההמנון, וזה הישג אדיר לספורט הישראלי, הישג אדיר למדינת ישראל, והישג אדיר לג'ודו. אני רוצה להודות לך פונטי, לאורן, לשני שאיננו כאן, לכל הספורטאים הנפלאים שלנו, וכמובן, בהזדמנות הזאת, למריוס ויזר, נשיא איגוד הג'ודו העולמי, שעשה את הכל כדי לאפשר למדינה שלנו ולספורטאים שלנו להיות מוצגים כשווים בין שווים. ולך, ראש הממשלה, תודה רבה על הגיבוי, על התמיכה ועל הדרך המשותפת. אנחנו כולנו מאוד מאוד מעריכים את זה. אני רוצה להודות לך על המאמץ הרצוף שלך לקדם את הספורט הישראלי. אני רוצה לברך אתכם, פונטי ואורן, על המחויבות המתמשכת שלכם להעמיד דורות של לוחמים, ספורטאים מופלאים. זה לא דבר של מה בכך שישראל חוזרת מאבו דאבי עם 5 מדליות, 2 זהב של שגיא ופיטר ועוד 3 מדליות ערב. ואני אמרתי תמיד, ישראל היא מעצמת סייבר, מעצמת מים, מעצמת חקלאית, מעצמת הייטק, הייטי. ישראל היא מעצמת ג'ודו. וזה עומד בפני עצמו קודם כל כהישג כביר של מדינה קטנה שהופכת לכוח עולמי. בזכות הכישרון שלכם, המחויבות שלכם, ההתמדה שלכם, דעתי גם אומץ הלב שלכם, זה לא דבר פשוט. וכל הדברים האלה מתחברים יחד להדיר אתכם, אבל להדיר גם את הספורט הישראלי ואת מדינת ישראל. נכון הדבר שזה נעשה הפעם באבו דאבי, בצורה גלויה, ואני רוצה להגיד לכם, אני אגלה לך סוד, אגלה לכם סוד. כשאני שמעתי את התקווה פעמיים, גם לי היו דמעות בעיניים. זה היה כל כך מרגש, אני לא מאמין שהיה ישראלי שלא התרגש ברגע הזה. יש לזה באמת השלכות רחבות מאוד. ותמשיכו בדבר הזה, זה דבר גדול מאוד. אנחנו מאמינים בהישגים, אנחנו מאמינים בכם. ואני רוצה שתודו לכל חברי המשלחת ותמשיכו להעמיד תלמידים, זה דבר נפלא. הישגיות זה דבר טוב. אני אומר לך את זה משום שלך יש הישגיות, כי אתה תמיד בצבא, ודברים שאת מקדמת ומקדמת כאן. שמעתי אמירות שוביניסטיות, פשוט לא ראוי, לא רציני, צריך לעשות איפון ולהמשיך הלאה. תודה לכם. שנה שעברה היינו באבו דאבי, וטל פליקר לקח לדעת את זה. ואני יכול להגיד לכם, כמאמן, אני כמעט ולא היה לחץ. אני חושב שהשרה הגיעה, אתם יכולים, יכולה אפילו להעיד על זה, והיא אמרה לי, אורן, תגיד כמה מילים, הייתי כל כך לחוץ. עשתה את כל הדרך. התחייבתי למדליות, אמרתי שתהיה פה מדליית זהב, ואני חושב שאני באופן אישי הייתי מאוד לחוץ, היה חשוב מאוד שנעלה את התקווה. ואני חושב שבאמת אחרי הזהב, אחרי המדליות, זה פשוט ירדה לי אבן מהלב, ידעתי שהמשימה הזאת הושגה.
ואני מרגיש, הרבה יותר טוב עכשיו. אני חושב שהג'ודו היום, הנבחרת, נבחרת מאוד חזקה באירופה. המטרה היא להיות בין הטובים בעולם. ואני תמיד אומר, וזה גם בפעם שעברה שהייתי, אני חושב שברגע שלנו בית לאומי, בית שלנו. בית. בית לאומי. בית פיזי. בית פיזי, כן? אני בטוח ויודע שהג'ודו, יהיה בין הטובים בעולם. אנחנו ממש נגיע לשם. זה כבר בין הטובים בעולם, אבל אנחנו רוצים אנחנו רוצים להיות הכי טובים. אז בית. בית, בית לאומי. כן, כן. הם חלק מהכפר האולימפי שווינגייט, אנחנו הפרטנו עכשיו, הפך לתאגיד. אנחנו הופכים את וינגייט לכפר האולימפי של מדינת ישראל, ומן הסתם יהיה לכם שם בית חם, ויאפשר לכם להתאמן ולהמשיך לייצר אלופות ואלופים אולימפיים כפי שעשיתם עד היום. ומה קורה בבתי הספר שלנו? תשמע, זה קשור למשרד החינוך, בתי הספר. אני מדבר על הבוקר. בסדר, יש לנו קשר. אנחנו יצאנו פרויקט יחד עם מינהל הספורט, יחד עם איגוד העולמי, יצאנו פרויקט להיכנס לבתי הספר דרך העיריות, דרך ראשי הערים. דרך סל הספורט. אוקיי. ונכנסנו לבתי הספר בבוקר, פעם בשבוע להעביר ג'ודו לכל הילדים בבתי הספר מכיתות ד' ומעלה. זה מעוניינים? ומה זה? זה כבר, זה פרויקט, זה פרויקט שזה רץ, וזה פשוט הגדיל את הכמות, ענקית, בערך 3,000 ספורטאים, השלטון 3,000 ספורטאים באיגוד, היום אנחנו הכפלנו את זה בעוד 3,000. בגלל שנכנסנו לבתי הספר, ומעוניינים מאוד, מאוד מאוד, אני אומר, ככל שהבסיס רחב יותר, ככה אתה יכול להוציא כישרונות טובים. זה מה שאנחנו צריכים מסורת. יש איזושהי בעיה קטנה שתמיד אנחנו נתקלים לפני הצבא, שהמכסות של הספורטאים היא מאוד דלילה. והרבה מאוד ספורטאים עוזבים את הג'ודו, לא מקבלים מעמד בצבא. אני חושב שזה משהו מקום די פוגע, אבל... יש לזה פתאום איזה קצר כזה. צריכים להרחיב את המכסות של ספורטאים מצטיינים בכלל. יש הרבה מאוד ספורטאים טובים שמחליטים, במידה והם לא מקבלים, אז הם עוזבים ביחידות כאלו ואחרות. אני חושב שאפשר לפתוח קצת יותר, ואנחנו נראה באמת את ההתעצמות של הענף הזה. יש המון, יש אלפים שעושים ג'ודו. מאוד מאוד, אנחנו צריכים להתארגן, לעזור. חוץ מזה, יש לי בקשה אחת, פעם באה שאני הולך לאום, תבואו כמה מכם איתי. אתה יכול לעזור. אתה לא צריך אותה מידך, תאמין לי. לצורך העניין, אני פונטי וסמאג'ה. תראה מה זה חמישונים ש... איזה יופי, על הכיפק, מדהים. פונטי, אולי תבקש התחייבות מראש הממשלה שיגיע לדבר? לא, יגיע, בטח הוא זה שברך על ה... רגע, אתם רוצים לעשות לו... אני מתאמן, נו. תרגיל שם או לא? הוא מגיע כדי לברך ולהעניק מדליות. אתה יודע מה, אתה... עוד פעם אני בלחץ. אתה תעזור לי ב... יש לי הצעה בשבילך. אתה תעזור לי ב... ליפון, אני אעזור לך בנאומים. תודה רבה. ככה, בכל זאת. הוא מגיע. כל הכבוד לכם, חבר'ה. תודה. תודה רבה. אמרת לכם פעם שאני פשוט מעריץ אתכם, וניסיתי לעשות סרטייק מנזור.